שלום, ברוכים הבאים להמשך שרשרת הטרנספורמציה, ואני ממש ממש מתרגשת לארח את ענתי. האמת היא שאנחנו לא כל כך מכירות, אבל משהו בנשמה שלי קרא לי להזמין אותה לדבר כאן היום. אז אני רוצה להציג אותה. ענתי היא בת 62, היא אימא לאוריים ושיים, אומנית, יוצרת רב-תחומית ופרפורמרית. היא מלווה תהליכי התפתחות וריפוי עם צללים מרפאים, קערות טיבטיות, שימוש בקול ובמדיטציות. היא בתהליך החלמה מסרטן השחלות, שזה מסע התקרבות למהות, ריפוי הלב, הקשבה למסרים מהנשמה והסכמה להשתנות. אז וואו, עם פתיחה כזאתי, אין לי מה לומר חוץ וואו, ברוכה הבאה, אני ממש מתרגשת לארח אותך כאן. תודה רבה. אז אולי תתחילי בלהגיד לנו על הטרנספורמציה שלך, עלייך. אוקיי, אז כבר לפני 9 שנים, בסוף שנת 2014, כשנפגשתי לראשונה עם הדיאגנוזה סרטן השחלות, אני הבנתי שיש פה מסר מהנשמה. בקשה, צעקה, אחר כך זה כבר היה צריכה, אה, להשתנות, אה, להתבונן על הדפוסים שניהלו אותי, ולעבור טרנספורמציה שבעצם הנשמה שלי ממש ביקשה ואני הרגשתי את זה. באותם ימים זה מאוד לא הפליא אותי, הדיאגנוזה הזאתי. אני שנתיים לפני כן, לפני בכלל שהסרטן בצבץ בתוכי והתחיל להתהוות, אני שאלתי את עצמי מה יש לי בבטן. אני פשוט הרגשתי, כי היו לי הרבה מאוד כעסים. מציאות החיים שלי הייתה כזאת שהייתי בתוך מערכת יחסים לא מספקת, בארץ זרה. גרתי 17 שנים בבלגיה. עם הבן זוג שלי יצרנו תיאטרון ביחד, אז היינו רוב הזמן ביחד, אבל במערכת יחסים לא טובה, שהלכה והידרדרה. ובסופו של דבר באמצע 2013 חזרתי לארץ עם אוליביה, בן הזוג שלי, ושני הילדים שילדתי בבלגיה. אז הגענו כמשפחה מפורקת, ואני הגעתי באפיסת כוחות, אה, על מערכת יחסים שלמעשה נצמדתי אליה. מאוד לא רציתי שהיא תתפרק, מאוד לא רציתי לפרק את המשפחה, מאוד לא רציתי להתחיל את החיים שלי פה שוב בישראל מחדש ולבד, וההיצמדות הזאת הייתה מקור להרבה מאוד כאב. כך שכשהבנתי שחליתי, זאת לא הייתה הפתעה. ולמעשה אז התחלתי איזשהו תהליך של קבלה של המסר שהגיע מהנשמה, שהגיע הזמן לשנות דפוסים, הגיע הזמן לשחרר את מה שלא מיטיב איתי, והגיע הזמן למרות כל הכאב לצאת מהביצה שהרגשתי שבתוכה החיים שלי מתנהלים. ואי אפשר להגיד שהכל היה רע. אני הייתי בתהליכי גדילה ועשייה תיאטרונית, שמאוד חלמתי, הגשמתי חלומות יצירתיים מאוד משמעותיים בבלגיה, אבל המהות שלי התרחקה ממני. ומה שקרה שהחלמתי, עברתי ניתוח, ועברתי, וגם ידעתי בעצם שהמחלה עצמה היא לא רק כשל פיזי, זה כשל פיזי שמגיע מ, מרעידת אדמה פנימית. וההחלמה הייתה די מהירה. אומנם עברתי את טיפול כימותרפי אחד, ונפרדנו,
פרידה מאוד מורכבת, כי אוליביה הוא לא ישראלי ולא יהודי, כך שנשארנו כל הזמן נשואים, דרך אגב עד היום. אז זה היה תהליך פרידה, השלה, חיפוש, גייסתי את כל האמצעים שעמדו ברשותי, והחלמתי, ונשארתי 5 שנים נקייה, עד שהגיע משבר נוסף, וכל הדפוסים שלי צצו מחדש, וגיליתי אחרי 2 שהמחלה חזרה. וואו. ואז התחיל מסע הטרנספורמציה האמיתי, שנמשך כבר 2, כשאי אפשר היה לנתח, ואי אפשר היה להביא את הרפואה הקונבנציונלית בקלות לשחרר אותי מהמסע. אז מה בעצם? אז בעצם אין לך רפואה קונבנציונלית. עכשיו כבר יש לי, הסכמתי, אבל אולי אבל תגידי לאן לקחת את זה, הרי כבר ראית והחלמת שזה טרנספורמציה בפני עצמה, שזה לא, סרטן שחלות לא נחשב למחלה שבכלל מחלימים ממנה או יוצאים להפוגה ממנה. נכון. אז בעצם מה קרה כשזה חזר? מה עשית? מה גייסת? את מי גייסת? גייסתי את עצמי, גייסתי הרבה מאוד עזרה של מטפלים לא קונבנציונליים מקשת רחבה מאוד, מהומאופת, דיקור סיני, שחזור גלגולים, קנאביס רפואי, שמן ריק סימפסון, מי חמצן, אה, מה לא. ושנה וחצי למדתי המון על עצמי. בעצם את כל מה שלא הספקתי לעשות בהחלמה הראשונה, כי זו הייתה החלמה הישרדותית, ככה אני הבנתי את זה מאוחר יותר, כי אני חשבתי שאני סיימתי. 5 שנים הייתי נקייה, ואפילו עשיתי על זה הרצאה בבית, 5 שנים, ואני חשבתי שזה מאחוריי, וחייתי כאילו הסרטן הופיע, הלך וזהו. אבל בתוך תוכי ראיתי שהדפוסים העמוקים עדיין מנהלים אותי. לא שרוצים, זה לא שקל לראות את זה, זה לא שקל, אנחנו רוצים לרוץ קדימה ולהתפתח לעשות סדנאות ולייצר שפע ולנסוע ולחיות. אני רציתי לחיות. אז זה לא היה פשוט לראות את הדפוסים ולהודות שיש עוד עבודה לעשות, עבודה עמוקה, שבעצם רק כשהמחלה עומדת ככה, אומרת, גברתי, או שאת צוללת לעומק ומגייסת את כל מי ואת כל מה שאת יכולה בשביל להגיע ל, למקור, או שהלך עלייך. אבל לבד לא עשיתי את זה, אני מודה. היה צריך עוד פעם משבר מאוד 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 חריף, שבעצם היה סוג של ריקול למשברים שחוויתי עם הבן זוג שלי, שהיו קשורים בהם, מה שהיה כרוך בזה, זה היה להתמודד עם בגידה ועם הרצון שלו להיות עם נשים אחרות, ואני אמרתי, לא תודה, אני לא רוצה להיות בסיפור הזה. וזה השתלב, זאת אומרת, היו כרוכים בזה גם נשים שהכרתי מתוך הסיסטרות שלי, שזה היה מאוד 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 קשה, בבלגיה. ומה שקרה שאחרי 6 שנים, הזוג התאחד לו מחדש, ואוליביה, שתלוי בי פה בישראל, מביא את בת זוגתו, שהוא התאחד איתה מחדש, ובשבילי זה היה התגובה שלי. אני לא מתייחסת לזה שלא עשו לי, אז כן,
אבל התגובה שלי הייתה בדיוק אותה תגובה של כעס, מרירות, האשמה. מיד אמרתי, אני מיד מתגרשת ממך, לא אכפת לי, תישאר פה, לא תישאר פה, תוכל לראות את הילדים, לא תוכל לראות את הילדים. ונכנסתי לקונפליקטים מאוד עמוקים עם עצמי, הרבה מאוד כאב, הרבה מאוד זעם. אה, וגם את זה חשבתי שעברתי. כי היו כמה חודשים קשים של אה, לסלוח לעצמי, לא, לאחרים, לסיטואציה, לחמלה לכל המצב. וחשבתי שעברתי את זה, שבאמת הגענו לפאזה חדשה שאפשר לדבר בלי עצבים, שיכול לבוא לבקר אותנו, שאנחנו בתהליך טוב. ואז התחילה הקורונה. והקורונה הביאה איתה עוד כל מיני התמודדויות, גם תעסוקתיות, גם גילויים על העולם שלא היו פשוטים. ואני הפסקתי לבדוק מה קורה לי בגוף, כי כל השנים האלה הייתי עושה בדיקות דם ובודקת מרקרים, והמרקרים יצאו תמיד מתחת לגבול המסוכן, הייתי בטוחה, והפעם האחרונה שעשיתי את זה, זה לפני המשבר. איזה חודש לפני המשבר, והכל היה בסדר. ושנתיים אחר כך גיליתי שהמחלה חזרה. ואני לא יכולה לדעת מה בדיוק היה הטריגר, אבל מתוך ההיכרות של מה שחוויתי, מה שעברתי, וההבנה של מה קרקע לסרטן להתפתח, שזה קודם כל רגשות נמוכים, כמו כעס, קנאה, זעם, מרירות, אה, חוסר סיפוק תעסוקתי. זאת אומרת, אני מאוד אוהבת את מה שאני עושה, אבל לא הצלחתי להתרומם, לא הצלחתי לבטא את עצמי, לא הצלחתי למנף את הדברים שחלמתי עליהם. אז, ואז הבנתי שהפעם הנשמה שלי לא צעקה, הפעם הנשמה שלי צרחה, והפעם הרפואה הקונבנציונלית לא יכולה לנתח אותי, לפתוח אותי, להוציא לי ולהגיד אה, הכל בסדר. אני עכשיו צריכה לעשות את העבודה. וגם פה היו לי הפתעות, כי אנחנו חושבים שהכל בשליטתנו, ואני כבר חשבתי שהנה אני יודעת, אני מכירה קצת את הדפוסים, אני יודעת איך להתמודד, אני יודעת לעשות לעצמי מדיטציות, ואמרתי, טוב, תוך 3 חודשים זה עובר, וזה לא עבר. 1.5 שנה גייסתי את כל מה שהכרתי, וכספים שלא היו לי, וחברות שעזרו לי, ולמדתי לבקש עזרה, אבל הסרטן שגשג עד שהגעתי, ואני לא רציתי כימותרפיה. גם כי היו לי אמונות שכימותרפיה זה הדרך הקלה וכולי וכולי וכולי, לא ניכנס לזה. אבל גם הייתה לי איזושהי אינפורמציה שכימותרפיה וסרטן השחלות לא כל כך הולכים ביחד, כי סרטן השחלות זה תאי גזע. מעבר למה זה, מה זה בעצם סרטן השחלות? כי הרי כל סרטן מעיד על איזשהו משהו אחר, איזשהו קונפליקט אחר. סרטן השחלות זה יצירה, קודם כל זה יצירת חיים, זה איזון בין נקבי לזכרי. סרטן השחלות מדבר על יצר, על... ובסרטן השחלות חלק מהתאים הם תאי גזע, והם פשוט מתנהגים לכימותרפיה כמו לאנטיביוטיקה, הם מפתחים עמידות. בגלל זה יש נורא מעט נשים שמחלימות מסרטן השחלות, כי אחר כך זה מתפרץ באופן שאי אפשר לנתח וכולי וכולי. אז אחרי 1.5 שנה הגעתי, אה, הגעתי על כיסא גלגלים,
לאותה גינקולוגית שפרסה בפניי כמה חודשים לפני כן את האפשרות של כימותרפיה, ואם לא כימותרפיה, קבוצת ניסוי ומה לא, ואני אמרתי לא תודה להכל, ובאתי על כיסא גלגלים ואמרתי מחר אני רוצה. וזו הייתה טרנספורמציה, כמטפלת הוליסטית, כמישהי שבאמת מאמינה שהנפש יצרה את המחלה הזאת, הנפש גם יכולה ויודעת, והגוף יודע להירפא, אבל לא תמיד, ואנחנו לפעמים צריכים גם עזרים, ואני, פה זה היה, אה, אני לא יודעת אם אגו, אני לא יודעת אם זה גאוות המקצוע, אבל הייתי צריכה לשנות זווית ראייה, והתחלתי לקרוא לכימותרפיה נקטר האלים, שהוא זה עכשיו, אחרי כל התובנות, מכל המסעות שחוויתי, אני מקבלת אותו, והוא יעשה את העבודה, ונכנסתי לזה לטיפולים עם ידיים פתוחות, עם אמונה מלאה שלא יהיו לי תופעות לוואי. אז כן, השיער נשר, אה, אבל מטיפול לטיפול הרגשתי יותר ויותר טוב. ממצב שכבתי על המיטה ולא יכולתי לזוז ולא יכולתי ללכת, והייתי עם כאבים, והייתי מתעוררת בלילה מכאבים, הייתי חודשיים על הספה, ישנתי בספה משום שזה היה לי הכי נוח. מטיפול לטיפול הרגשתי יותר טוב. וואו. ואני אחרי 6 טיפולים, סוג של הפסקה, אני עוד לא החלמתי לחלוטין. אה, יש לי מזל שיש לי אונקולוגית שהיא לא מאמינה בלפמפם כימותרפיה. אז אנחנו באיזושהי תקופה שאני נזכרת בכל שאר הכלים, ויש לי גם זמן ופנאי נפשי להשתמש בשאר הכלים, כמו מדיטציה, כמו יצירת, אני התחברתי מאוד לעבודה של ג'ו דיספנזה, שהוא מדבר על being defined by a vision of the future instead of the memories of the past. אז כן, אני הלכתי לעבר לבדוק את הדפוסים, אבל לא בשביל להתבוסס בו ולא בשביל לשקוע בצער, נהפוך הוא, בשביל לשחרר אותו, בשביל להגיד, נגמר הזמן של התקופה הזאתי, אני רוצה חיים חדשים. ובעיניי, המשאלת מוות שהסרטן מביע דרך הגוף, היא בעצם משאלה לחיים מלאי תשוקה ומלאים. זה להסכים להמית משהו בדפוסים, באישיות, במה שהאמנתי, בדרך החיים, בעבר, מה שהגדיר אותי, כדי לאפשר לעצמי חיים אחרים. ואם הנשמה היא בעצם זאתי אני קוראת לזה נשמה, אפשר להגיד לזה הרבה דברים אחרים, אבל הנשמה מתקשרת כל הזמן איתנו, דרך תחושות גוף, דרך רגשות, דרך סינכרונים, צירופי מקרים, חלומות, ואז תאונות ומחלות אם אנחנו לא מקשיבים. ולנו יש דרך אחת לתקשר איתה, וזה דרך הדמיון, דרך היצירה. ומכיוון שאני ככה נולדתי, אני יוצרת, אני אומנית, ואם אני לא מביאה לידי ביטוי את עצמי דרך יצירה, אני לא מרגישה בעצם מימוש. וחלק מהתהליך ההחלמה שלי היה לגייס את היצירה להחלמה, וזה בכתיבת שירים, הלחנה ושירה. לתכנת את המוח בשיר שאומר, הגוף שלי מרפא את עצמי, הגוף שלי מחלים, בורא עולם תמיד איתי, קשוב לנשמתי.
הודיה, אהבה, הודיה, אני בריאה. זה שיר שאני אשיר בהרצאה, אחד מהם, במפגש, אז כאילו, במפגש. אנחנו כן. יכולות להגיד שאנחנו נערוך אצלי בסלון, בסלון חיים ומוות, מפגש איתך, שבו נשמע את השירים שלך, את היצירות שלך, פחות אולי את הסיפור שאת מספרת עכשיו, שהוא מרגש, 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 יותר את היצירה שפועמת מתוך הסיפור, מתוך החיים, ואת האפשרות של כל אחד ליצור. אני מאמינה שאנחנו בוראים את המציאות שלנו, אם דרך המחשבה, אם דרך ציור, לוח חזון, אה, בדמיון. אחד מהשירים הוא נקרא Dying to be me, ואני מתארת לעצמי שהרבה מאוד מכירים את אניטה מורג'אני שכתבה את מתה להיות אני, והיא הייתה השראה מאוד גדולה עבורי כבר ב, במפגש הראשון עם הסרטן, כי אני שמעתי אותה מדברת לפני 20 שנה באיזה, זה לא נקרא פודקאסט אז, זה היה רק איזו שיחה טרנס-אטלנטית שהיא סיפרה את הסיפור שלה, וכשאני נפגשתי לראשונה עם הסרטן, זה היה לי כל הזמן בתודעה, זה שהיא אמרה, אני הבנתי שאני לא הייתי מחוברת למהות שלי, למי שאני. אני חייתי לפי הדפוסים שגדלתי איתם והכריחו אותי להיות משהו שהוא לא אני. ואני לא יכולה להגיד שאני הייתי משהו שהוא לא אני. הדפוסים שלי היו אחרים. אני נצמדתי, התעקשתי, רציתי לשלוט בסיטואציה, אה, כשכל הסימנים אמרו שחלף זמנה. וואי, זה מדהים איך היקום, הסיפור, איך נשלחים לנו מסרים, לגמרי. שאנחנו נצמדים אליהם, כאילו, שאת זוכרת, כמו שאני זוכרת דברים מלפני 20 שנה, שהם אולי אז לא היו רלוונטיים, ופתאום משהו מתחבר, כאילו, פתאום אנחנו יכולים להשתמש במקור הזה כאיזשהו חבל, להתעלות עליו, לא חבל להתעלות עליו, זה נשמע כאילו כן, זה נשמע. סולם לטפס אליו. הלכתי לצד השני, מעניין למה. כאילו כמו סולם לטפס עליו ומשהו שהוא השראה בשבילנו, שהוא איזושהי אפשרות לקחת את עצמנו לדבר הבא. זה לא אומר שחיינו כל החיים לא נכון, זה רק אומר היינו, חיינו איך שידענו. בדיוק, כל התהליך של ההחלמה הוא כל כך מתבקש לכל כך הרבה סליחה למי שהיינו, לאיך שהתנהגנו, כאילו, נשאלתי לא מעט פעמים, למה נשארתי? למה נשארתי במערכת יחסים שלא הייתה לי טובה? עכשיו, לא הכל היה רע, זה לא הכל היה רע, אבל היה משהו בסיסי שהוא לא היה טוב לא לי ולא לו. אנחנו יצרנו ביחד תיאטרון, 17 שנה עשינו ביחד תיאטרון, עשינו דברים מדהימים ביחד, והבאנו לעולם שני ילדים, אה, ילדי אור מטרפים, אבל החיבור של גבר ואישה היה לוקה בחסר. ומה אם לא השחלות לייצג את האיברים הנשיים? אני בעצם בניתוח, הוצאו לי כל איברי המין הנשיים. כי מי בגד במי? אני בגדתי בנשיות שלי, ולא בגדו בי. ולמה נשארתי? זה היה נורא מעניין. אני עברתי תהליך מאוד מעניין עם הומאופת. היינו צריכים למצוא את הרמדי שיתאים לי, שיהדהד עם הדפוס. וזה חקירה, הייתי אצלו 3 שעות ודיברנו, והתכתבנו המון, והגענו למקום של חלב אם, וזה לא הרגיש, ואז הוא אומר לי, מצאתי. ומה הוא מצא? הוא אומר לי, תגידי לי, איזה חיה נשארת נאמנה גם
כשמשפילים אותה, גם כשלא טוב לה, גם, חס וחלילה אף אחד לא הרביץ לי, אבל גם כשמכים בה, גם כשמתעללים בה. והאמת היא שמרוב החקירה, לפעמים כשאתה מגיע לנקודה, יש ערפל, אתה לא רואה שום דבר, כלום, כאילו. ופתאום זה ירד לי, כלב. עכשיו, כלב זה כמו לב. הכלב נשאר נאמן לבעלים שלו, כמו שאני נשארתי נאמנה למערכת יחסים הזאת, כי זאת המהות שלו, הוא נאמן. ואני הייתי צריכה לשלוף את הנאמנות הזאת של מי יודע מאיפה זה הגיע, זה לא משנה, זה הגיע מחיים אחרים, זה הגיע מאיזושהי, זה באיזשהו מקום הייתה טבועה בי הנאמנות הזאת, שלא משנה מה שקורה, אני נשארת. וזה לא עבד לטובתי. זה לא עבד לטובתי. וואו, זה חזק. זה מאוד חזק. אני נחנקתי כשהגענו לרמי הזה של חלב כלבה. אז זה מה אני לא ידעתי בכלל שזה קיים, חלב כלבה, כרמדי, שהוא אה, מייצג נאמנות ללא סייג. מדהים, אז גם הנה טרנספורמציה. ממש. במקום להיות נאמנה, חס וחלילה לא לאף, אבל נאמנה לקשר, למשפחתיות, ל, ל, גם למקום זאת אומרת, אני מאוד אהבתי ועדיין אוהבת את אוליביה, מאוד. אני אוהבת אותו היום אחרת. נשארתי אבל נאמנה כי התחברתי לסבל שלו. לא יכולתי לנטוש אותו. לא משנה שהוא נטש אותי, אני לא יכולתי לנטוש אותו. ואז ובעצם זאת, נטשת אותך. בהחלט, למעשה, כש... אם אנחנו קיימות, וזה מחזיר אותי גם לכלב, כי כלב, כן, כמו לב. כמו הלב שלך לא רצה, אבל הוא שכח אותך. אז הטרנספורמציה, אז הגענו ללב העניין. הגענו ללב העניין. הטרנספורמציה שענתי היום מבקשת לעצמה, זה לפתוח שוב את הלב. הלב שלי מאוד פתוח לחברות שלי, לילדים שלי, לעולם, לחיים, למטופלים שלי, אבל למערכת זוגית הלב שלי היה סגור ועדיין לא התנסה. אני לא יודעת אם הוא עדיין סגור, אבל אז אם יש איזו טרנספורמציה שעוד צריכה לקרות, זאת הטרנספורמציה. וגם על זה כתבתי שיר. אוי. שאני קוראת לנשמת אהובי במרחבי האופק הנצחי, אני מבקשת לו שיסלח לי שאני עדיין לא קוראת לו, כי עדיין נשמתי מבקשת להתחבר אליי, אבל אני מבקשת ממנו שיחכה לי ושיקרא לי. וואו, אז זאת הטרנספורמציה שאמורה לקרות כדי שאני ארגיש שאני באמת העברתי דף. וואו, זה כל כך מרגש. אני, אני ממש ממש מודה לך, כאילו, גם על המוכנות להביא בכזאת חשיפות וכזו אמת את הלב שלך. תודה. תודה. זה או להיות או לחדול. זה תמיד, אבל אנחנו לא מבינות את זה תמיד. לא, נכון, צריך לשים לנו את האקדח על הרקה כשנבין, אבל זה תמיד, זה החיים, להיות או לחדול. כן. וגם, בעצם גם להיות ולחדול, זה גם החיים. כן, תודה רבה על
על ההזדמנות ככה להביא את הלב שלי ואת הסיפור שלי. תודה.